הדבר השני זה שהנוף הזה הוא סוג של בועה תיירותית, כלומר רצף הגנים הלאומיים הם בועה תיירותית שהיא מובחנת לגמרי מהסביבה הפלסטינית. מי שמבקר בעיר דוד, בדרך כמעט 500,000 אנשים עושים את זה בשנה, בתי ספר, חיילים, תיירים, אתר שהפך להיות אתר חובה, מטייל בתוך עיר דוד. הארכיאולוגיה היא מרכיב אחד, המרכיב שחווים שם זה המוזיקה, זה כינור דוד שמופיע שם כסמל שחוזר על עצמו, זה הגינון. בתוך כל המרחב המטופח הזה בזווית העין רואה את סילואן שהיא מחוץ לסיפור, היא לא הסיפור, היא אזור חסר מיתיות שנמצא שם כמעט בטעות מבחינת החוויה שאני חושבת רבים חווים שם. והדבר השלישי, והנה אני מגיעה לעניין שלנו, זה שהנוף הזה הוא מרוכז כולו סביב הר הבית. אם אנחנו מסתכלים לא רק על הארכיאולוגיה אלא גם על כל הטרמינולוגיה, על כל הסמלים, על כל אפילו נימוקים של רשות הטבע והגנים להרחבה וליצירה של גנים לאומיים חדשים, הכל חוזר לעניין של בית המקדש. ובית המקדש שמסומל במיצגים אור קוליים, במשקפי תלת מימד שאפשר להרכיב ופתאום להסתכל על מסגד אל-אקצא, להסתכל על אל-אקצא בכלל, להסתכל ובתוך זה להסתכל על כיפת הסלע, המבט הוא מבט שכל הזמן מחזיק בתודעה את בית המקדש. הדימוי של בית המקדש מושלך על הר הבית ומסמא את העיניים ממה שיש שם באמת. אז הר הבית הופך להיות המוקד הסימבולי של המרחב הזה. ואם אנחנו חושבים על מרחב כזה כמרחב שמעצב זהות, דיברנו על נופים לאומיים סימבוליים, מקומות שמעצבים זהות, אז הנה הזהות שככה אנחנו יכולים לסרטט אותה כאן, זהות שהיא כנגד הגויים ולנוכח המקדש. כלומר, אתה מטייל בתוך הנוף הזה כל הזמן בתוך תודעה של היסטוריה יהודית שיש לה לא רק עבר שמועלה כאן על נס באופן מאוד ויזואלי, אלא גם עתיד שמסומל שמה בבית המקדש שאיננו, שמושלך על הר הבית. אני חושבת שהנוף הסימבולי הזה גם הולך ומחליף את הנוף הסימבולי שהלך ונבנה לפני 67 סביב גבעת רם עם הר הרצל והמוזיאונים ומבנה השלטון וכמובן הכנסת והלאומיות הישראלית, וזה לא רק תנועות המקדש וזה לא רק קיצוניים, הלאומיות הישראלית מעמידה עכשיו במרכזה את בית המקדש הנהדר.